כך נראית אחוזת הקבר המשפחתית הענקית שרכש לב לוייב בהר המנוחות בירושלים. אחוזה מגודרת בסדר גודל יוצא דופן המכילה כ-100 חלקות קבר, מטופחת יחסית לחלקות הסמוכות אליה, מופרדת ונעולה בשער מפואר. מצבה של אפריקה ישראל עם חובות עתק והפסדים של מיליארדי שקלים לא פגעו עד כה באורח החיים של העומד בראשה לב לוייב. הוא בונה אחוזת קבר ענקית כאן בהר המנוחות, לא ברור כמה שילם ולמי, וכיצד קנה חלקה כה גדולה בשטחים האלה. אני מתעניינת ברכישת אחוזת קבר בהר המנוחות. הלוואי והיה לנו שם מקומות. יש דרישה גדולה לזה. כי אני רואה כאן איזושהי אחוזת קבר ענקית. לב לוייב קנה פורת יוסף. אם היו קוראים לי את ול לוייב, כן הייתי יכולה לקנות כאן אולי אחוזת קבר? שוק הקבורה בישראל מגלגל כ-500 מיליון שקלים בשנה. בעסקה שעשתה המדינה עם חברות קדישה נקבע כי ביטוח לאומי אמור לממן את הליך הקבורה לאזרחים, אבל מצוקת הקבורה בישראל מביאה לכך שתושב ישראלי המבקש להיקבר קבורת שדה בבירה, למשל, צריך לשלם עבורה תעריף הקבוע בחוק. יש חוק שעוסק ברכישת חלקות. אסור למכור לבן אדם אחד יותר מחלקה אחת. למרות זאת, לוייב שילם אז על כל חלקת קבר $9,000, אבל היום הציבור הרחב לא יכול להיקבר כמעט בכל קבורת שדה, בטח לא בהר המנוחות. בעל המאה ובעל הדעה, גברת. יש לו כסף, מסדר, מסתדר עם הכל. לא, בדרך כלל זה ככה. אבל זה שייך לציבור, לא? אם זה שייך לציבור, את רואה עכשיו, זה שייך לו. ואיך יכול להיות שזה כזה ענק בזמן שלאנשים אין מקום אחר להיקבר בו? גברת, אם לך יהיה כסף, את יכולה לקנות חצי ארבו. תביא כסף, יתנו לך הכל. ככה זה עובד? בדרך כלל. על פי חוק שירותי הדת, כל אדם יכול לרכוש במהלך חייו חלקת קבר לו, לבת זוגו או להוריו. ממסמכים שהגיעו לידינו, רכש לוייב כ-100 חלקות קבר, והציע למשפחתו ולאנשים מקהילת יהדות בוחרה להיקבר לצידו. כדי לבצע את העסקה בחברה קדישה כללית, היו צריכים להתגבר על האיסור בחוק, ולכן הזמינו חוות דת משפטית שתעקוף את החוק. ולא רק זה, חלק מחלקות הקבר האלה רשומות על שמם של אנשים שטרם נולדו בעת ביצוע העסקה וכאלה שנפטרו וקבורים במקום אחר. כל ניסיון שלנו לקבל תשובות גם מחברה קדישה וגם מלוייב, כיצד זה יכול להיות, מי הם האנשים, האם הם קיימים וכיצד הוא עבר הכסף, עלו בתו. איך יכול להיות שהוא קנה אחוזה כזאת גדולה? א', זה לא מעניינך, בכלל לא מעניינך. זה שטח ששייך לציבור. לא שייך לשום ציבור. חברה קדישה קיבלה את השטח הזה מרשות מנהל מקרקעי ישראל לנהל אותו. חברה קדישה היא עמותה פרטית, והיא רשאית לעשות כפי שהיא רואה לנכון, וזה בכלל לא מעניינך. אם אני רוצה לדעת כמה הוא שילם, למי, ולעשות גם. את רצינית בשאלתך? את חושבת שאני אתייחס לזה בכלל? הוא יכול, למה אחרים לא יכולים? טוב, אני חושב שמציל את העניין. אפשר לאחל ללוייב, כמו לכל אחד אחר, אריכות ימים. השנים האחרונות בעסקיו בארץ לא היו קלות. החברה שבבעלותו אפריקה ישראל בחובות ענק והוא בדרך להסדר חוב נוסף, מה שלא הפריע לו לרכוש לפני כשנה וחצי וילה נוספת בסביון, בנוסף לוילה המפוארת הזאת, שעלות הבנייה המוערכת שלה היא בין 40 ל-60 מיליון שקלים. ואולי בקרוב הוא יצטרך להכניס שוב את ידו עמוק לכיס.